אמא. יובי, איך עושה התרנגולת? ואיך עושה אריה? וואו. דג. איך עושה דג? וואו. מה? איך עושה דג? איך עושה כלב? אברה. נכון. וחתול? איך עושה חתול? אני. מיהו. עושים לחתול קישטה? כן, איפה אנחנו יובי? בבית של מי? אמא. לא. אמא. בבית של? מה זה החשיכה הזאת פתאום שיוצאת? של מי? של סבתא ו? וואו. מי בא? תצלמי. פה. אבל למה צועקת לבוא?